תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני תכף אתחיל בשיעור, אבל לפני זה אני רוצה להגיד תודה רבה לאורטל הצדיקה שהזמין אותנו היום לפה. שיעור שהוא חשוב מאוד, לא נשמעת אימא שלה, שבדעת השם הקדוש ברוך הוא יעלה מעלה מעלה את הנשמה של יפה גרג'י בת רחל, זיכרונה לברכה. רוח השם תניחנה בגן עדן, היא וכל בני ישראל שובות עימה, אם כל החיים יעשה לכל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. וכן השם יתברך, בעזרת השם ישלח ברכה והצלחה לכל משפחת דבורה, בכל אשר שיבחרו, השם יתברך יוליך אותם בדרכם, בברכה גדולה ובישועות ובנחמות, ושאנחנו תמיד נשמע בהם בשורות טובות, ושבעזרת השם יהיה להם ברכה והצלחה בכל אשר יעשו ויגעו לעד ולעולמי עולמים, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור שהוא חשוב בשבילי, אני חושב שהכנתי אותו, ובדרך כלל אני אומר את זה כמעט בכל שיעור שלי, בלי נדר כמובן, שכל השיעורים שאני עושה אותם זה שיעורים שכמו שאמר את זה אבי אבות המוסר רבי ישראל מסלנטר, שלפני שאני רוצה שאנשים בקהל יתחזקו, אני רוצה שאני אתחזק קודם כל, לפני. אז אני חושב שהכנתי את השיעור הזה קודם כל בשבילי. ראשית אני אגיד שלא ביקשו ממני איזה נושא שהוא מסוים שאני אכין, למרות שאנחנו שואלים אם ירצו שנכין איזה שיעור על משהו ש משהו שהקהל הוא צריך להתחזק בו, או המשפחה, או יש איזה מקרה מסוים שנרצה שנדבר עליו, אבל באו ואמרו לי תכין שיעור על מה שנראה לכם הרב, על איזה נושא שעם ישראל כן צריך להתחזק בו, אם זה פה הקהל ואם זה כמובן הקהל בבית. ואני אגיד לכם את אשר הליבי. מי שלא יודע, וזה הקדמה שלי כבר בשלושה שיעורים האחרונים, מי שלא יודע, אחרי תשעה באב, שזה בעצם יום הצום שעם ישראל מתקבץ בו ובוכה על חורבן בית המקדש, שלצערנו אנחנו לא מבינים מה זה בעצם החורבן של בית המקדש, כי לא זכינו לראות אותו ולהבין בעצם מה איבדנו, שזה בית השם. מחורבן בית המקדש, שזה תשעה באב, ועד ראש השנה, שזה עשרת ימי תשובה, זה ימים עמוקים מאוד מאוד של חשבון נפש. מה עשיתי לא נכון השנה? במה אני צריך להשתפר? מה אני יכול לעשות שלא עשיתי בשנה שעברה? מה הדבר שתמיד אני נופל בו, ואיזה גדרות וסייגים אני צריך לעשות כדי לא ליפול בו יותר? למי עשיתי רע? שזה בעצם השיעור שלנו, השיעור הזה. למי עשיתי רע? ממי אני צריך לבקש מחילה? שזה בעצם הימים האלה של חשבון נפש גדול מאוד, שחוץ מהימי אלול האלה שאנחנו מתפללים ובוכים לשם יתברך בסליחות, מי שעושה את זה בחצות, מי שעושה את זה באשמורת הבוקר, אשרה ואשרי חלקו. אבל שידע לו, שהגמרא אומרת את זה במסכת יומא, שהקדוש ברוך הוא לא מוחל על מצוות או עבירות, חס ושלום יותר נכון, שבן אדם עבר ועשה לחבר שלו. מגיע יום כיפור, אשריך, כל הכבוד לך, אתה צם, אתה מתחנן, אתה מתפלל, אבל דע לך, אם פגעת בחבר שלך ולא רצית אותו, סימן תרשו במרן שולחן ערוך בהלכות יום הכיפורים, חייב אדם לפייס את חבר שלו, שזה אחד הדברים הכי חשובים לצערנו הרב שעבד בדור הזה. למה? כי היום היד קלה על ההדק. היום שבן אדם, חד ושלום אני אומר את זה, כן? הוא רוצה להרוג מישהו במרכאות, הוא לא צריך לעשות הרבה. לא לשלוח אליו איזה מתנקש או איזה רימון או משהו כזה. מספיק שהוא מעלה עליו איזה פוסט מרושע בפייסבוק או באינסטגרם או בקבוצות, או בקבוצות של הבניין או בוואטסאפ, ומעביר את זה הלאה, הוא הרג את הבן אדם בעצם. וזו הסיבה שאנחנו עושים את השיעורי תורה האלה, על מנת שאנשים יראו מזה וידעו את גודל וחומרת האבון, על מה זה לבייש יהודי, על מה זה לבייש יהודייה, ושלא נחשוב שאם מגיע יום הכיפורים
וצמת והיית בבית כנסת 24 שעות של הצום ולא זזת ממנו, ויש אנשים כאלה שהם לא חוזרים הביתה בכלל, למה? לא יושנים, לא אוכלים, לא שום דבר, רק מתפעלים, אז אני אשאר בו. אומרת הגמרא במסכת יומה, יומה, הגמרא, יומה, זה היום. מה זה היום הזה? כל הגמרא הזאת זה על יום הכיפורים. מסכת יומה, השתבח שם הולד, כל הגמרא הזאת זה על יום הכיפורים. שהגמרא אומרת את זה, שהקדוש ברוך הוא לא מעביר חס ושלום, על אם אדם לא פייס את חבר שלו. מה שעשית לי, אומר השם יתברך, חיללת שבת, לא הנחת תפילין, אכלת לא כשר, זה בעיה שלך מולי. אבל אם ביישת את חבר שלך ועשית לו רע, דע לך, זה לא יום הכיפורים. יום הכיפורים זה ללכת לחבר שלך ולבקש ממנו סליחה ומחילה. ככה כותב ספר אהבת חסד של החפץ חיים, רבי ישראל מירדין. הוא כותב, בזמן שאדם מגביר אהבה פה למטה והולך לחבר שלו ומבקש ממנו מחילה, אז הוא מגביר את האהבה למעלה, אצל ההיכלות של הקדוש ברוך הוא. ואז זה אהבת חינם אמיתית. אהבת חינם זה שלא אתה אומר על ההוא צדיק וזה צדיק והשרה והיא צדיקה ולא נורא. זה לא אהבת חינם. אהבת חינם אומר החפץ חיים, תדע לך שאתה הולך לחבר שלך ואתה מפייס אותו, ואתה אפילו לא מפייס אותו. איך אמר את זה הרב שלי לפני איזה כמה ימים, אני שמעתי אותו שהוא מדבר על זה, דיבורים של אהבת ישראל גדולים. הוא אומר שבן אדם, תקשיבו טוב, ששכח מחבר שלו, שכחת מחברה שלך. הרבה זמן כבר לא דיברתם, לא היה ריב, פשוט שכחתם אחד מהשני, עבר הרבה זמן. אתה שולח לו הודעה, אחי, לא שכחתי ממך. אני לא שוכח לך את כל הטובה שעשית בשבילי, אל תדאג. אתה תמיד תהיה אצלי בלב, אתה תמיד תישאר אצלי בלב. תדע לך, הרב אמר את זה. ברגע שאתה עושה דבר כזה ולא שוכח את חבר שלך, את לא שוכחת את החברה שלך, מה בעצם את עושה? אתה גורם לבן אדם הזה להמשיך לעשות טוב. הוא לא מתבאס שהוא פעם עשה לך טוב. הוא לא בוכה על זה שהוא פעם עשה לך טוב. הוא לא אומר, איי, חבל שעשיתי לו טוב, הוא שכח אותי. לא! הוא רואה ששווה להמשיך לעשות טוב. למה? אתה לא שכחת את זה. אתה הזכרת לו את זה, קצת לבבות, איך אמרתי את זה בשנה שעברה לפני ראש השנה, פגעת במישהו, קשה לך להתקשר, יש לך טיפונת של גאווה, שלח לה הודעה, אחי, קצת לבבות, סליחה אם פגעתי בך, אני מצטער, תמחה לי, הייתי בשיעור תורה, שמעתי כמה זה חמור, שיהודי מקפיד על יהודי, ואנחנו נעבור על זה, השיעור הזה, בעזר השם. תדעו לכם, שמה שונה חודש האלול הזה, מכל החודשים, מכל השנים של הזמן האחרון, שימו לב מה עברנו בשנה האחרונה. דברים מאוד קשים. עם ישראל עבר דברים לא פשוטים בכלל בכלל. וזה התחיל, ואני רוצה להגיד לכם משהו שאולי אנשים לא יודעים אותו. אומר הזוהר הקדוש, מתי יוצאים הרצים? הרי יש את יום הכיפורים, ויש לפני זה את ראש השנה. בראש השנה, יום הדין מתחיל. מתחיל, יש עשרת ימי תשובה, שמתי הם נגמרים בעצם? ביום הכיפורים עצמו. ביום הכיפורים יש את החתימה. החתימה, שיהיה לך חתימה טובה וחתימה טובה, נכון? עוברים ליד אנשים. אבל מתי יוצא הגזר דין של הבן אדם? מתי? לא יודע, בחנוכה, אני לא ראיתי, אמר את זה אחד מבעלי חסידות. אבל מה שמקובל לנו מרבנו הארי, אני לא אומר שאת טועה, אני רק אומר שמה שאני ראיתי מרבנו הארי, שמתי יוצא הרצים, הרצים יצאו דחופים, מתי זה? בסוכות. שאומרים, איה מקום כבודו להריצו במוסף, יוצאים. ולא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל. מתי יצאו המחבלים ממח שימם? בנצח חמה. בבוקר של אותו יום שהרצים יצאו דחופים, ככה אומר הזוהר הקדוש, ככה אומר הארי הקדוש, שמתי יוצא הגזר דין? בסוכות, בשמחת תורה. איה מקום כבודו להריצו, כולם יוצאים. ואני אומר לכם שהשנה הזאת זה שנה גורלית מאוד לעם ישראל. לכן כל מי שיושב פה בקהל הקדוש בזמן השיעור, אחרי השיעור, יעשה את החשבון נפש שלו עם עצמו, במי פגעתי, למי עשיתי רע? יותר גרוע,
למי ישבתי רעה תחת טובה שהוא עשה איתי? למי עשיתי רע בזמן שהוא עשה לי טוב? כי אין מצווה ביהדות, כך אומר הגאון מווילנה, אין מצווה ביהדות להשיב טוב לבן אדם. בן אדם עכשיו עשה לי טוב, שם לי $1,000 בחתונה. אני יכול להחזיר לו? אין לי $1,000 להחזיר לו. אין לי. אבל להכיר לו טובה אני יכול? אני יכול להכיר לו טובה? אני יכול. אבל להשיב לו רעה, תחת טובה שהוא עשה איתי? אומר שלמה המלך, דע לך, בן אדם כזה, כל המשיב רעה תחת טובה, לא תמיש רעה מביתו. אתם יודעים מה זה לא תמיש רעה מביתו? שואלים המפרשים, אבל למה כזאת כללה גרועה? והבן איש חי כותב שרעה זה שם של מלאכית, שהיא כל הזמן בבית שלו, כל הזמן יש לו רע בבית. למה? ידע לך, אתה לא כפרת רק בטובתו של חבר שלך, אתה כפרת גם בטובת הקדוש ברוך הוא. כי מי שלח אותו לעשות לך טוב? מי שלח אותו לעזור לך? מי שלח אותו לתת לך? מי עזר? מי? אם לא הקדוש ברוך הוא. אז שאתה כופר בטובת חבר שלך, אתה כופר גם בטובת השם. בגלל זה אומר שלמה המלך, לא תמיש רע מביתו. ואומר רבנו בחיי, שכל המהות והכתר של העם היהודי, זה הכרת הטוב. מישהו שעשה לך טוב, ואתה עשית לו רע, איך אתה הולך לישון בלילה עם זה? איך לא כואב לך, יש לך רע מה על הלב? ואני אגיד לכם למה דווקא הזכרתי את הלילה. אני אגיד לכם מה אומר, ובחיים אני לא מתחיל את השיעור שלי מהזוהר, אבל בגלל שזה כזה קרץ לי, אני מתחיל שיעור שלי בדרך כלל מהתורה ומהגמרה, אבל ראיתי כל כך דבר יפה בזוהר, מתוק מדבש. אומר הזוהר, כל לילה עולה הנשמה למעלה, וכותבת את כל העבירות, ובשעה שהאדם עולה למיטתו לישון, כל לילה ולילה נשמתו יוצאת ממנו, ונידונה לפני בית דין של מעלה של הקדוש ברוך הוא. אם יש לה זכות להתקיים, הקדוש ברוך הוא מחזירה אותה לגוף בבוקר. ברגע שבן אדם עולה למעלה, הוא יושב וחותם על כל העבירות שהוא עשה. תקשיבו טוב מה אומר הזוהר. ואם יהודי היה יושב וחושב על מיטתו, ומבקש סליחה, והרי אני מוחל וסולח לכל מי שפגעתי בו, וכל מי שעשיתי לו רע, והרי אני, כמו שאומרים את הנוסח של הקריאת שמע של המיטה, הרי אני מוכן וסולח לכל מי שפגעתי בו, סליחה, לכל מי שפגע בי ולכל מי שעשה לי רע, בין בנפשי, בין בעוני, בין בכל אשר לי. אומר הזוהר הקדוש, היה יורד למטה בלי אבון בכלל, כי שיש חשבון נפש פה למטה, אין דין למעלה. ואומר הזוהר, ואם היה עושה חשבון אדם כל לילה, לא היו באים עליו הצרות. כי ברגע שאתה עולה למעלה וחותם על זה, זה אומר שהסכמת למה שעשית. אבל אם היית עושה תשובה פה למטה, לפני בני אדם ולפני הקדוש ברוך הוא, ואתה יושב ומוחל וסולח בלב שלם, כי זה השיעור שלנו היום, זה מכילה, אז לא היו באים הצרות על האדם. וכתב רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, וכל העניין שבני אדם לא עושים תשובה בכל לילה וחשבון נפש, בגלל שהאדם חושב שהוא לא חוטא. אני חושב שאני בסדר גמור, אני מלאך השם, אני אף פעם לא חוטא. מי אמר לך שאני חוטא? אני? הרב, תשאל את כל החברות שלי, אני חוטאת? אני? כולם יודעים ש... אתה יודע מי אני, אתה יודע מה אני עושה, עזוב, עדיף שאני לא אגיד. אל תגידי! אל תגידי, לטובתך אל תגידי. כי אומר הזוהר, אומרת התורה הקדושה את זה אפילו, כל מה ששמרו מן העין, שורה בו הברכה. תסתיר תמיד את הדברים שאתה עושה, אף פעם אל תפרסם את זה. תסתיר. אבל את העבירות שלך, הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, הגמרא אומרת את זה, שהקדוש ברוך הוא חס על כבודם של רשעים. מכסה פשעיו לא יצליח, אבל הקדוש ברוך הוא מכסה את הפשעים של האדם. דברים שהוא חטא בהם במחשבה, דברים שהוא חטא בהם במעשה, דברים שהוא חטא בהם בסתר, וחס ושלום בגלוי, השם יתברך, לא, הוא חס על האדם הזה. מתי הוא חס עליו, אומר הזוהר? מתי שבן אדם עושה חשבון נפש. אתם יודעים שכל המהות של היהודי זה חשבון נפש עם עצמו. כל המהות, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, וכל חייו של האדם זה חשבון נפש עם עצמו. כי אומרת הגמרא,
בית שמאי ובית הלל נחלקו ביניהם. האם טוב שהאדם בא לעולם או לא? טוב או לא? טוב שהאדם בא לעולם או לא? שנתיים וחצי הם רבו. האם טוב לו שהאדם בא לעולם או לא? בטח שלא טוב. בטח שלא טוב. העולם הזה מלא תלאות, מלא איסורים, מלא צרות. בית שמאי ובית הלל הכריעו, לא טוב לו שבא לעולם, לא נוח לו אדם שבא לעולם. חבל שהוא בא. אבל אם באת כבר, תמשמש במעשים שלך כל יום. מה עשיתי טוב, מה לא עשיתי טוב, מה אני צריך להשתפר, מה לא. כי אתם יודעים מי לא טועה? אתם יודעים את זה, מי זה אחד שלא טועה? זה הקדוש ברוך הוא. רק הוא לא טועה. רק אבא שבשמיים לא טועה. אתם יודעים מי זה היה גאון מווילנה? גאון מווילנה זה לא סתם שנקרא גאון. היום כל אחד זה הרב הגאון. הגאון מווילנה יכל להסתכל על עץ ולהגיד כמה עלים יש על העץ. הוא בגיל 8 לימד קבלה. לגיל 8 לימד קבלה. שומעים מה אני אומר לכם? הוא היה בן אדם נשגב וגדול וענק שאין דברים כאלה. ויום אחד הוא בא למגיד מדובנה. אמר לו, הרב, אני רוצה שתהיה איתי צמוד אליי. אמר לו, אני צמוד אליך? אמר לו, כן. ואני גם אשלם לך כסף. אמר לו, הרב, אני לא צריך לשלם לי כסף, אני רוצה להיות צמוד אליך כל הזמן. אז מה הוא אמר לו? אמר לו, אני רוצה שתגיד לי במה אני לא בסדר. אני אגיד לגאון במה הוא לא בסדר? כן. כי אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין דבר כזה. אולי לא בירכתי טוב, אולי שכחתי אשר יצר, אולי לא עשיתי משהו נכון, אולי זרקתי איזה מילה לא טובה למישהו באמצע שיעור. אתה תגיד לי, במה הייתי טוב, במה הייתי לא טוב, אולי שכחתי איזה משהו, אולי זה... כי אין דבר כזה בן אדם שלא טועה. אתם יודעים מי לא טועה? בן אדם גאפתן שרוח. בן אדם שהוא מלא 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 בגאווה. ואומר הקדוש ברוך הוא, הנני נשפט אותך על אומרך, לא חטאתי. שמעתם על מה הקדוש ברוך הוא שופט האדם? הנני נשפט אותך על אומרך מה? לא חטאתי. אתה יודע למה יש לך משפט? אתה לא מאמין שאתה חוטא. אתה לא מאמין שאתה עושה רע לאנשים. ואין דבר כזה בן אדם שהוא לא חוטא. הכילה הרבנים הכי גדולים בעולם, ואנשים הכי פשוטים בעולם. כל אחד לפי המדרגה שלו עושה טעויות. וטעויות הכי הרבה אפשר לעשות זה עם אנשים. אני לא אוהב אדבר על עצמי, אבל לפני איזה כמה ימים דיברתי עם איזה מישהו בדברי תורה. באמת. דיברתי איתו דברי תורה, והיה שם דברים שהוא אמר, ואני אמרתי, והכל בנחת, והכל בדברים של תורה, ושום דבר לא אישי, ושום דבר לא כדי לפגוע. ואז אני ראיתי שהוא נפגע ממשהו שאמרתי. אז אמרתי לו, ככה, בגלל שזה היה ליד אנשים, אז גם צריך להתנצל ליד אנשים. אמרתי לו, פלוני, חילה, אני מתנצל אם אני פגעתי בך. אמר לי ישר, לא, הכל בסדר. אמרתי לו, אני באמת, אני מבקש ממך, מחילה אם פגעתי. מה הוא אמר לי ישר? מחול. למה? בן אדם צריך להיות מודע לעצמו. בן אדם צריך לדעת. לפעמים זורקים מילה לו במקום. לפעמים בן אדם משפיל מישהו בלי לשים לב. לפעמים אתה נוגע לבן אדם בדיוק בפצע שפתוח לו, שכואב לו. ולא שמת לב. ולא עשית את זה בכוונה. בן בנו של קל וחומר אם עשית את זה בכוונה. אם אתה יודע שזה נקודת תורפה של בן אדם ואמרת לו אותה, בשעה של רתיחה, בשעה של ריב, אתה צריך ללכת ולבקש ממנו מחילה. עכשיו הייתי אתמול איזה מישהו בשיעור, אמר לי, אבל מה, הרב, מה, תראה מה הולך בחוץ, תראה איזה רוע, תראה איזה פה, תראה איזה שם. אמרתי לו, נכון, אני מסכים איתך שהמציאות היום היא קשה, ויש הרבה אנשים ככה, ויש הרבה אנשים ככה. הקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ. שמיים זה דין, ארץ זה רחמים. למה? האדמה היא רכה. השמיים זה אבים. קדוש ברוך הוא ברא אנשים ככה וברא אנשים. למה? שיהיה בלנס בעולם. אין לברוא את כולם צדיקים, אין לברוא את כולם רשעים. אנחנו צריכים לדעת להתמודד היום עם אנשים שהם קשים, עם אנשים שהם רכים. זה מה שאמרתי לו. זה מה שהסברתי לו. אמרתי לו, ובזכות זה ובגלל זה יש את השיעורי תורה. שהאנשים היום שבאו לפה ואנשים בבית שצופים התחזקו בדבר הזה. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אתן לך דוגמה?
אומר לי, מה? אמרת לו, לפני שבוע, חבר עשה לי טלפון, חבר טוב טוב. אמר לי, הלכתי עם אשתי והילדים, זה היה בצומת בילו. באתי להיכנס שם על החנייה, מישהו בא חוצפן, בא נכנס במקומי. הורדתי את החלון, אמרתי לו, מה אחי, אתה לא רואה שבאתי להיכנס? הרב, הוא לא הספיק לענות לי, נזכרתי בשיעור שלך. על מי שבולם את פיו בשעת מריבה. תולה ארץ על בלימה, הקדוש ברוך הוא עוצר את העולם בשביל הבן אדם הזה, שבולם את פיו בשעת מריבה. עצר את העולם. הקדוש ברוך הוא מתפאר בו. הוא בא להתווכח איתי, הוא בא לריב איתי, אמרתי לו, אחי, להתראות, שיש שבת שלום, זה היה ביום חמישי, שבת שלום, להתראות. ונסעתי. אמרתי לו, תראה מה שיעור תורה אחד עושה ליהודי. ותאר לך שלא היה את השיעורי תורה. ונלך עם המציאות שאתה אומר אותה, שכולם ככה וכולם רעים, והמציאות קשה והכל. אז מה היה קורה באותו רגע, אתה יודע? זה מוציא סכין, זה מוציא אלה, ליד הילדים שלו, הילדים שלו, וזהו, ונגמר. שתדע לך שהשיעורי תורה זה מציל נפשות. זה מציל יהודים מהרבה מקרים שהם מתקלים בהם. כי היום אנחנו באים ללמוד. אמרתי לו, הוא לא רק בא לשיעור תורה. יש כאלה רק באים, יש כאלה רק לומדים. הוא גם למד וגם יישם. בפועל. היה שווה לעשות השיעור תורה שעשיתי אז על מריבה לפני שנה שהוא היה בו, רק בשביל הרגע הזה. לדעת למחול, להעביר, לשחרר, להחליק. כל המרה השחורה של האדם, כל המרה השחורה שלו בתוך הגוף, בתוך השחור שהוא מרגיש, בתוך התחלוי הנפש שלו, זה רק בגלל שאין מחילה. מחילה, תוריד את היוד של הקדוש ברוך הוא, נשאר מחלה. אתה רוצה לצאת מהמחלות שלך של הנפש? תמחל לאנשים בפנים בתוכך. תמחל, תעביר. החיים שלך ייראו הרבה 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 יותר טוב מזה. ואומרת הגמרא בסנהדרין, תקשיבו טוב לגמרא הזאת. אמר רבי מאיר, בזמן שהאדם מצטער פה למטה, שכינה אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, קלני מראשי, קלני מזרועי, שיהודי מצטער פה למטה ובוכה, שיהודיה פה למטה בוכה, בגלל שהשפילו אותה, בגלל שביזו אותה, בגלל שפגעו בה, בגלל שפגעו בו, בגלל שעשו לו רע, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להחזיק את זה. קלני מראשי, קלני מזרועי, קשה לי. ושכינה מצטערת ביחד איתו. אומרת המשנה, אם כן המקום מצטער על דמם של רשעים, זה נאמר. שרשע קשה לו. כל שכן וקל וחומר על דמם של צדיקים שנשפח. תראו לכם, אני אמרתי את זה באיזה שיעור שלי, ואנשים קצת לא הסכימו איתי, הם רק לא הבינו שהם לא הסכימו איתי, הם לא הסכימו עם הגמרא. הגמרא אומרת את זה, שהיו באים לדוד המלך, והיו מנסים להשפיל אותו, לבזות אותו. הרב, המלך, הרב, תגיד לי, מה הדין של מי שהולך עם אשת איש? אמר להם הרב, דוד המלך, מיתתו בחנק. מי שהלך עם אשת איש, מיתתו בחנק, ויש לו חלק לעולם הבא, אבל מי שמלבין את פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא, יורד לגיהנום ולא עולה, יותר גרוע מאשת איש, כי הגמרא אומרת נטרד מן העולם, ואם עשה תשובה פה, יש לו חלק לעולם הבא, אבל מי שמשפיל אנשים, ומבזה אותם וגורם להם צער, כי שיהודי פה מצטער, גם הקדוש ברוך הוא מצטער למעלה. שיהודי או יהודיה פה בוכים למטה, אומרת התורה, גם הוא, הקדוש ברוך הוא, בעצמו הוא בוכה. ואומר השלה הקדוש, שכל יהודי דומה לספר תורה. גם זה מובא גם בגמרא, זה מובא גם במסכת שבת, זה מובא גם בהלכה, אומרת ההלכה בסימן שין מם ביורה דעה, שלא עלינו לא לפחד מעם ישראל, שיהודי נפטר מן העולם, וראית את זה והיית באותו מעמד, צריך לקרוע את החולצה.
מי שהיה, ככה אומר רש"י, שמי שהיה ליד יהודי שנפטר מן העולם, לא משנה מי זה היה, צריך לקרוע את החולצה. זה לא נפסק להלכה, אבל זה מה שכתוב בטור. למה? כי כל יהודי דומה לספר תורה. ועל זה אומר השלה הקדוש, כי אימץ אתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות. הוא אומר, יהודי דומה לספר תורה, ובזמן שיהודי פוגע ביהודי אחר ומצערו, הוא דומה למי שפגם בספר תורה, שנראה, אראנו נפלאות. מה זה אראנו נפלאות? נפלאות. ברגע שהרסת יהודי, פגמת בו, פגמת בספר תורה. וברגע שהרסת ספר תורה, פגמת בו, דעות אחת, כל הספר תורה פסול. הרסת יהודי. ואומר, וכל המצער בני אדם, הצטערו בניו. שאין מידה בעולם שהקדוש ברוך הוא לא מקפיד בה, מלבד מידה כנגד מידה. אמר רבי סימון, אומרת הגמרא במסכת סוטה, שהקדוש ברוך הוא, כל המידות בעולם התבטלו, חוץ ממידה כנגד מידה, לא עלינו. זה כבר השיעור השלישי שאני מספר את זה. יהודי בן 38 עוד לא התחתן. עוד לא התחתן. ישבתי בשיחת חברים, זה לא היה בשיעור תורה. אמרתי לו, פלוני, למה אתה לא מתחתן? אז הוא חייך לי כזה, חיוך כזה של... אמרתי לו, מה, למה אתה לא מתחתן? אז החבר שלו על ידו אומר לי, הרב, הוא עקצן, הוא עוקץ. אמרתי לו, מה זה עוקץ? אומר לי, הוא הולך עם בחורה, חז ושלום, היה איתה, חז ושלום, עוקץ, והוא בורח, זהו. אמרתי לו, באמת? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, הוא כבר בן 38! אומר לי, הרב, זה כבר איזה 20 שנה ככה. הסתכלתי עליו בעיניים, אמרתי לו, תדע לך. תדע לך. יום אחד אתה תתחתן. יום אחד אתה תהיה אבא. יום אחד גם לך תהיה בת. ואני לא מאחל לך את זה. פשוט אני... יש לי את התורה בישראל, אני יודע איך הקדוש ברוך הוא את מה שהוא אמר הוא מקיים. אם עשית רע לבת ישראל ולא עשית על זה תשובה, ופגעת בה, והיא בכתה בגללך, וציירת אותה, והבטחת לה הבטחות מפה עד יורו דיסני, תדע לך, הקדוש ברוך הוא יעשה את אותו דבר לבת שלך. ואני לא מאחל לך את זה. לא, הרב, לא. ואין לו בת. כאילו, תדע לך, בת ישראל זה לא הפקר. בת ישראל שאתה פוגע בה זה לא הפקר. זה לא הפקרות, זה הבת של הקדוש ברוך הוא. ואם עשית לה רע ולא ביקשת ממנה סליחה, ועשית את הדברים האלה על מנת התאווה כדי ליהנות ממנה, תדע לך, הצער הזה עומד לקדוש ברוך הוא בשמיים. בנות ישראל זה לא שוק בשר, שאתה יכול לגעת ולעשות מה שאתה רוצה וללכת. בנות ישראל זה קודש קודשים להשם. והנה יש פה, השתבח שם הולד, שלא מעד בנות ישראל. לא לתת לאף אחד לגעת בכם. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? שוברת לבבות. שוברת לבבות. היה פעם שיר כזה, לא? לא, לא. מלכת הלבבות, מלכת הלבבות, מלכת הלבבות. כולם כמו איזה קופידונים, מפילה אותם אחד, אחד, אחד. ואין שם אף אחד אבל אחרי זה. ואז גם היא מגיעה לגיל 38. נכון? ואז היא באה לכל הרבנים. אבל הרב, למה אני לא מתחתנת? אבל הרב, למה אני לא זה? 38! למה? יכול להיות שכבר הזיווג שלך חש גיס, גז חיש ונעופה. יכול להיות. לזה אני אומר, גם לבנות ישראל הקדושות שיושבות פה, אף פעם אל תיתנו את הגוף שלכם לכל אחד. אתה רוצה לגעת? שים את הבת. זהו. בת ישראל היא רק בשביל בעלה. זה מה שאני אומר את זה להרבה אנשים. ותאמינו לי שאני אומר לכם את זה באמת בלי גוזמה. יש הרבה אנשים שגורמים את הצער ואת הבעיות לעצמם. באמת אני אומר לכם את זה. אולי גם חלק מהקהל פה יסכימו איתי, אולי גם לא. אבל יש אנשים שיש להם פה מאוד גדול. יש להם פה כזה ענק. והם אומרים את כל מה שהם חושבים. ומדברים בדיוק את מה שהם אומרים,
אני הרב, אין לי עצם בלשון. אם זה לטוב, אם זה לרע. מה שצריך, אני אומר. מה שאני צריכה, אני אומרת. אם זה אמת, שיקבלו. לא רוצים, שלא יקבלו. זו האמת שלי. בואו תקשיבו מה אומרת עליה המשנה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, רבן שמעון בן גמליאל זה אבא של רבי, של רבי יהודה הנשיא. רבן שמעון בן גמליאל אומר, על שלושה דברים העולם קיים, על הדין ועל האמת ועל השלום. אם באת לאיזה מקום ורצית ליישב את הדין, ראית משהו עכשיו שלא נראה לך בעין, ואתה רוצה להגיד את האמת שלך, בין בבית כנסת, בין בבית, בין משפחה, בין חברים, איפה שלא תהיה, ואתה רוצה שישמעו אותך, דע לך, אם אמרת את האמת ולא יצא מזה שלום, חבל אמרת אותה. כי כל העולם הזה מתקיים על הדין, על האמת ועל השלום. כי אומר הנביא זכריה, האמת והשלום אהבו. ביחד. יחדיו. אתה רוצה להיות איש של אמת? אל תהרוס את האנשים עם הפה שלך. אתה גורם מריבה, אתה גורם סכסוכים, אתה גורם בעיות בשם האמת. ואין מצווה להגיד את האמת אם יצא מזה בלגן וריב. כי אומרת התורה, אומרת הגמרא, כמו שיש מצווה לומר דבר הנשמע, שישמעו אותך, יש מצווה שלא לומר דבר הלא נשמע. אם אתה חושב שמה שתגיד עכשיו לא ישמעו לך, אל תגיד אותו. אבל אם יש לך צל צילו של ספק, שיכול להיות שבן אדם שעומד מולך ישמע לך, תגיד. מה זאת אומרת? מה זה האמת? תסביר לי, תן לי סיטואציה. עצרת אותי בשיעור, אין לי בעיה, תגיד לי סיטואציה. לא, אני רוצה שתגיד לי סיטואציה. תגיד לי סיטואציה. נכון? אמרת את זה יפה, בבוררות, שאתה בא עכשיו לעשות נגיד שלום בית או דבר כזה או אחר, זה בדיוק ההמשך של השיעור שלי. היה פעם אחד כזה בעם ישראל, אומרת עליו המשנה, איזהו מתלמידיו של אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. מה הוא היה עושה? אומר אבות דרבי נתן, היה עכשיו בלגן בבני זוג, בעל ואישה רבו, או חבר וחבר רבו. הוא היה הולך לאחד בהם, אומר לו, תשמע, אתה יודע איך פלוני אוהב אותך? הוא מת עליך. אתה יודע איזה דברים? עכשיו באתי ממנו. זה לא קרה! עכשיו באתי ממנו. אתה יודע איך הוא, איך הוא, זה איזה דברים הוא אמר עליך? שהוא לא ישכח לך את מה שעזרת לו ונתת לו והיית שם בשבילו. אה, באמת? יופי, הוא עצר איתו, הוא הולך להוא. אומרת הגמרא, מותר לשנות מפני השלום. כי הקדוש ברוך הוא אוהב את השלום, אתה לא יודע איך השם אוהב את השלום, אתה לא מאמין. ככה נגמרים המשניות. אמר רבי שמעון בר חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אתה יודע איפה הברכה הכי גדולה? בשלום. איזה בן אדם זה שכל היום בבית כנסת הוא עושה סכסוכים? והוא מתפלל, והוא שליח ציבור, והוא קורא בתורה ובזוהר, ובהידרא זוטא ובהידרא רבא, והוא מוסה על דברים גדולים, והוא מניח שלא זוגות תפילין. אבל יש לו כל הזמן ריב ומחלוקת בפה שלו. אתה חושב שהשם אוהב אותו? ממש לא. כי כל העולם הזה עומד על מה? על הדין, על האמת ועל השלום. האמת והשלום אהבו. אתה רוצה להגיד את האמת? יש לזה זמן. אתה רוצה לעשות, איך אמרת לי, בוררות טובה בין אנשים? תעשה שרק השלום יהיה נגד העיניים שלך. איך עכשיו אני גורם להם שהם לא יריבו יותר? איך אני מגיע לפשרה? איך אני מגיע לפשר? איך אני מגיע שלא יהיה בלגן? כי זה המהות של העם היהודי. תמיד לשמור על האחדות ועל האהבה, ובטח שעל השלום. שלא תחשוב. אומר את זה המלבי"ם הקדוש. תקשיב מה הוא אומר. כי עמך הסליחה, שאנחנו אומרים לשם יתברך, כי עמך הסליחה, על הפסוק הזה, גדר הסליחה היא שיעביר את האבון כאילו לא היה במציאות כלל. למה? כי אומרת המשנה
שבן אדם עכשיו עושה עבירה, אז מה, אז איך זה נמחק לו? איך זה קורה? ברגע שנברא העולם, נברא גם הזמן. כי שיש חומר, יש זמן. אבל אומרת המשנה, ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא גם את התשובה. לחפר על האבונות. מתי הוא ברא אותה? לפני שהוא ברא את העולם. כי אם התשובה הייתה תלויה בזמן, לא יכולת אף פעם לתקן את האבונות שלך. הסליחה לקדוש ברוך הוא, אומר המלבים. המכילה לבני אדם. כי שאתה אחת ושלום, לא אתה, כל אחד פה מאיתנו, שאתה מסתבך עם יהודי ועושה לו רע, שאת מסתבכת עם איזה יהודיה ועשית לרע, את לא מסתבכת רק איתה. את מסתבכת גם עם הקדוש ברוך הוא. ואומר החידה הקדוש, תקשיבו מה הוא אומר. יש מפרשים שאומרים שאם בן אדם לא פייס את חבר שלו, לא עבר את יום הכיפורים גם לא עבר את יום הכיפורים ככה. ואומר החידה הקדוש, לא נוח לקדוש ברוך הוא עם הפירוש הזה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה להעביר את כולם בדין בטוב. מה זה עוד פעם, סליחה? מה זאת אומרת? למה לא? הם לא פיסו את האנשים. היה הרבה שגלבו, הרבה שנראה, אנחנו נוכלים. אנחנו, בגלל זה, אנחנו פה היום באים לעשות שיעור תורה על מנת שעוד אנשים יתחזקו, על מנת שאנשים ייצאו מפה הרבה יותר טובים, יהודים יותר טובים ומחוזקים. רוצה להגיד לך משהו בשם הזוהר הקדוש, שהתורה כותבת את זה, וגם אני ראיתי את זה בעוד מקום. מי שכתב את הזוהר הקדוש זה רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. חוץ מכבודו של אבא חלקיה וחוני המעגל, שהם היו אנשים גדולים וענקיים שבתורה, ועצומים, עצומים מאוד, שהיו באים אליהם ואין גשם, הם היו מתפללים, עושים עיגול, יושבים ומתפללים. אומרת התורה שהזקנים, הזוהר אומר שהוא באים לרשב"י, אומרים לו, רבנו, לא יורד גשם. הרב, לא יורד גשם. הוא היה מוציא את הראש מהחלון, מאיפה שהוא היה לומד תורה, והיה אומר פסוק אחד. פסוק. מזמור לדוד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים, גם יחד יורד גשם. אתה יודע למה? כי הברכה של שבת אחים גם יחד והשלום, אין ברכה יותר גדולה ממנה. רשב"י, בפה שלו, שהוא נפטר, רבי אבא יושב וכותב על ידו, אומר לו, אתה יודע עם איזה מילים הוא נפטר מהפה? כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד עולם. מאיזה פסוק זה? מאיזה מזמור זה? משבת אחים גם יחד, מאותו מזמור. זה הסוף של המזמור. אתה יודע איפה הברכה הכי גדולה? שכולם מאוחדים, שכולם ביחד. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו בקשר למה שאורטל עשתה פה היום. שהיא עשתה את השיעור תורה הזה, היא לא נשמעת אימא שלה. תדע לך, אחד את השיעור הזה בצורה רנדומלית ורגילה. לא ידעתי למה אני הולך לבוא ולדבר. אני בטוח שהאישה הזאת הייתה אוהבת שלום. ורודפת שלום ולא שרה לאף אחד. והיא מהאנשים הטובות של פעם, נכון? אני לא טועה. אומרת התורה שבזמן שהילדים עושים פה איזה אירוע משמח למטה, כתוב את זה בזוהר פנחס, מביאים את הנשמות של אותם ההורים מהעולם הבא ואת הסבים והסבתות איפה שהם נמצאים ומביאים אותם לאותם השמחה. לאותה השמחה גם מביאים אותם. ואומרים המפרשים שמה, ככה אומר כמדומני הרמק, שגם שהילדים רבים גם מביאים אותם. ומכים אותם במכות של אש על זה שהילדים שלהם פה עושים פה בלגן פה למטה. ורבים פה ביניהם, אם זה על ירושות, אם זה על צוואות, אם זה על דברים מאוד קשים, אם זה גם על סתם דונמים של אדמה. ואומרים להם, תראו, ראו שער בשרכם, תראו את השארית של הבשר שלכם פה למטה, מה השארתם, ומכים אותם במכות של אש. כמה זה חשוב שההורים מסתלקים מן העולם, כמה זה חשוב לשמור על האחווה והראות והכבוד ההדדי בין האחים, בין המשפחה. ולא לריב, ולמחול, ולהעביר. לפעמים אדם שואל את עצמו, למה לא יורד לי שפע? למה הכל סגור לי? למה לא מסתדר לי? למה הדברים לא נפתחים לי? למה אין לי זיווג? למה? אני אומר תמיד לאותו אדם, לך תראה במי פגעת.
לך תראה למי עשית רע. לפני שאני שואל אותו על שבת, על אם זה אישה מקווה, לפני שואל אותו על תפילין, לך תראה למי עשית רע. לך תראה למי שבת רע תחת טובה. לך תראה מי מקפיד עליך. לך תראה מי חושב עליך. לך תראה את מי ציירת. אחרי שתמצא אותו, תאמין לי, ייפטר לך כל הבעיות. אחרי שתמצא את הבן אדם הזה שמקפיד עליך, שעשית לו רע, יהיה לך הרבה יותר דברים שילכו לך בחיים. לא שילכו, שירוצו לך. תזכרו את זה. כי ברגע שעשית ליהודי רע, יהודי הוא חלק אלוק ממעל. הוא חלק מהקדוש ברוך הוא. לא משנה באיזה דרגה הוא. שיהודי בוכה לשם יתברך, הבכי שלו מגיע עד כיסא הכבוד. שנאמר, ויפלו משה ואהרון על פניהם, איפה זה היה? בכניסה לאוהל מועד. וירא אליהם כבוד השם. אומר המלבים, כל פעם שיהודי נופל על פניו ובוכה, הבכי שלו והצער שלו מגיע עד כיסא הכבוד. אף פעם אל תשכחו את זה, רבותיי. זה המהות של כל השיעור שלנו. לפעמים אנשים גאוותנים, הוא לא יבוא לך לבקש מחילה. אתה תהיה גיבור. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. תקשר אליו אתה. קשה לך להתקשר? שלח הודעה. יש מלא אופציות שנתנו לנו חז"ל. אתה לא יכול? איך אומרים? שלח גלויה. אין גלויה היום. שלח הודעת וואטסאפ. אתה לא יכול? שלח בן אדם. אתה לא יכול? שלח שתי אנשים. העיקר להרבות שלום, אחווה ורעות בין אנשים. כמה לקדוש ברוך הוא זה חשוב, אתם לא יודעים אפילו. כן. אם זה זה שפגע, בוודאי שישלח גלויה. הוא שפגע, הוא גאוותן. הוא שחק לו כג'ון טרבולטה. אז איך אתה מבקש ממנו שיבקש ממך סליחה? בוא, אני אגיד לך, אני לא אומר לך ללכת אליו ולבקש ממנו שהוא יבקש ממך סליחה. זה לא מה שאמרתי. אני אמרתי, ללכת ולעשות פשרה, לשלוח לו הודעה, צדיק, אם אני פגעתי בך, אני מצטער, אני מבקש סליחה, אני רוצה שיהיה טוב בינינו, וגם אם זה לא מסתדר, תדע לך שאני עדיין אוהב אותך, והכל בסדר. ככה עושים את זה, בפשרה. תגיד לי, יש בן אדם בעולם הזה שהוא יותר ענוותן ממשה רבנו? כתוב. והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אין בן אדם בעולם יותר ענב ממנו. ושהוא היה את מחלוקת קורח, מי הלך למי? קורח ל... משה או משה לקורח? משה לקורח. הלך קודם כל למי לקורח? ראה שזה לא הסתדר, הלך לדתן ואבירם. הלך אליהם. אמר להם, תראו, קיבלנו מכות ביחד במצרים, כואב לי הלב. בוא נעשה שלום, יא חביבי. הושיט להם את היד. והם יצאו ניצבים פתח האוהל, עומדים. לא, קורח אמר שאתה רשע. אני רשע? טוב. מה כתוב מיד אחרי זה? משה רבנו אומר לעם ישראל, סורו נא מעולי הרשעים האלה, פן תיסעו בכל חטאותם. כי עוד שנייה האדמה תיפתח וכולם יפלו. ותיפתח האדמה ויפלו הם וכל אשר להם חיים שאולה. הם ונשיהם וטפם. מה זה טפם? ילדים קטנים, עוללים. רש"י כותב, בואו ראה! כמה קשה היא המחלוקת, שבמחלוקת קורח ועדתו אפילו תינוקות של בית רבן שלא חטאו נפלו באדמה. כי שיש מחלוקת, רשב"י אמר את זה, אפילו הקורח של התורה לא יכול להגן. ולקורח היה הרבה תורה. והוא היה ראש הסנהדרין, והוא יודע את שם השם המפורש. והוא בא עם 250 ראשי סנהדראות, וזה לא עזר להם, כי אין שלום, אין כלום. אתה רודף אחרי הרבה דברים, תרדוף אחרי השלום. אתה עושה הכל למען מעשרות, ואתה מניח תפילין בבוקר מוקדם בנץ, אשריך. תעשה שלום, אומר השם יתברך. זה לפני הכל. ואומר שלמה המלך, הוא מקשה ליבו, ייפול ברע.
מי שמקשה את הלב שלו, בסוף הוא ייפול ברע. לא, לא, אני לא מוכל. לא מוכל. אתה לא מוכל, בסוף אתה תיפול ברע. אתם יודעים מה אנשים שוכחים? שמחול זה המילה מחול. אתה באת מאפר ולאפר אתה תשוב. תמחל. תעביר. כי אומר רבי יהודה החסיד בספר שלו, הוא כותב שיש פעמים ששני אנשים רבים פה בעולם הזה, ואחד מהם נפטר. תודה רבה, השם ישמור אותך. ואחד מהם נפטר, ולא הייתה מכילה ביניהם. למה אתם חושבים שעומדים ליד הקבר של האדם, ומה אומרים לו? מחול, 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 חברת קדישה, מבקשים סליחה, אם חד וחלילה, פגענו בך, ולא עשינו משהו בתארה. למה? אומר רבי יהודה החסיד בצוואה שלו, אתה יכול לחזור לפה עוד פעם, רק בגלל הבן אדם הזה. בגלל שלא היה ביניכם שלום. אתם יודעים איזה המערשה הקדוש? המערשה זה זה שפירש את כל הגמרא. כל מי שלומד גמרא כמו שצריך, פותח מערשה. היה אחד שקראו לו חכם מנשה. הוא כתב ספר, אוי אוי איזה ספר קדוש בעם ישראל. ספר ענק שבענקים. הוא אומר, אתם יודעים איך גילו את המערשה? מי זה היה המערשה? חשבו שבהתחלה הוא משוגע. הוא היה מגדל שיער ארוך. הוא היה, למה הוא מגדל שיער ארוך? הוא היה קושר בלילה את השיער שלו לתקרה, כדי שכל פעם שהוא ירדם, השיער ימשוך אותו אחורה. הוא כתב את כל הפירוש שלו על הגמרא. אבל אף אחד לא גילה מי זה המערשה, לא גילו אותו. יום אחד היה גבאי של בית כנסת אחד חסיד וצדיק, קדוש. היה עושה תיקון חצות כל לילה, בבית כנסת. יושב על הרצפה ליד ההיכל עם ספר תורה ובוכה. יום אחד הוא ישב עם ספר תורה, הוא נרדם. נרדם, פתאום בא מישהו, סליחה? אומר לו, כן. אתה יודע איפה הבית של המערשה? אמר לו, מי אתה? אמר לו, זה לא משנה מי אני. אתה יודע איפה הבית של המערשה? אמר לו, כן, אבל מה אתה צריך ממנו? נשאלתי אותך איפה הבית שלו. קח פה ימינה, שמאלה, אתה תגיע לשם. טוב? יום אחרי זה, עוד פעם, מגיע לבית כנסת, חושב על אתמול בלילה, בוא נה, איך הוא נכנס? סגרתי לו בית כנסת, איך הוא נכנס? סגר את החלונות, סגר את הכל, הבזר את כל הבית כנסת, הוציא ספר תורה, עושה תיקון חצות, יושב על הרצפה, נרדם עוד פעם. בא מישהו, סליחה? אומר לו, כן, זה מישהו אחר. אתה יודע איפה הבית של המערשה? אמר לו, כן, אבל איך נכנסת לפה? אמר לו, זה לא משנה. אתה יודע איפה הבית של המערשה? אמר לו, כן. טוב, ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, סע. יום אחרי זה עוד פעם הוא עושה זה. מוציא ספר תורה, תיקון חצות, יושב על הרצפה, הוא בוכה ונרדם עם הבכי. סגרת הכל לפני זה. מה, נכנס מישהו, הדרת פנים, לבן כולו, חליפה לבנה, משהו, לא מהעולם, הוא לא מהעולם הזה. אמר לו, סליחה? אמר לו, כן, נו, מה הוא שאל אותו? אתה יודע איפה הבית של המערשה? אמר לו, לא, עצור, עצור, עצור. מי אתה? אמר לו, זה לא משנה. אמר לו, מי אתה? אתה לא אומר לי, אני לא אומר לך איפה הבית של המערשה. איך נכנסת לפה? אמר לו, אני אליהו הנביא. אמר לו, ומי אלה שני אלה שהיו פה? אמר לו, מי בא לך ראשון? אמר לו, היה איזה אחד, לא יודע, נראה כזה צעיר יפה, כולו טלטלים של זהב, עיניים כאלה כחולות. אמר לו, אתה יודע מי זה? אמר לו, לא. אמר לו, זה דוד המלך. אמר לו, והשני? אמר לו, איך הוא הנראה? אמר לו, גבוה כזה, משהו, לא מהעולם הזה. אמר לו, הוא לא מהעולם הזה. אתה יודע מי זה? שאול. שאול המלך. אמר לו, עד עכשיו הדין שלהם בשמיים לא נגמר. בגלל המריבה שלהם. אתה יודע לאן שלחו אותם, שמי ישפוט אותם? המערשה. שישפוט את הדין שלהם. כי עד עכשיו הסכסוך שלהם בשמיים לא נגמר. אתם יודעים כמה שנים עבר מהמערשה לדוד המלך? אנשים לא יודעים מה זה סכסוך, רבותיי. אנשים לא יודעים מה זה לסכסך בין אחד לשני, מה זה לגרום סכסוך ומריבה בין יהודי ליהודי. אנשים לא יודעים מה זה.
כמה צריך לשמור על על האחדות ועל השלום. ותדעו לכם, כמה שווה ליהודי למחול אם מישהו פגע בו. אתם לא יודעים כמה. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, אמר רבא, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו כל פשעיו, שנאמר נושא אבון ועובר על פשע. למי הקדוש ברוך הוא נושא אבון? למי הקדוש ברוך הוא מעביר על הפשעים שלו? למי שהוא עובר על פשע, למי שהוא מוחל לבן אדם. גם מבחינה הזאת שווה לאדם למחול לחבר שלו אם פגע בו וביקש ממנו מחילה. וגם אם לא ביקש ממנו, יושב על המיטה בכל לילה ויגיד, הרי אני מוחל וסולח לכל מי שהכעיס אותי והקנית אותי וחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני. אתם יודעים למה עושים את זה לפני השינה? שחס ושלום, אם לא חזרת לגוף הזה, אתה מחלת כבר לכולם. אתה עולה למעלה בלב נקי. וזה היה כל המהות של השיעור הזה. להגיע לחודש אלול ולראש השנה וליום הכיפורים ולכל השנה נקי. שאמרו לרב ניסים יגן זצ"ל, ששמעתי אלפי שעות של שיעורי תורה שלו, שאמרו לו שהוא חלה במחלה, הוא אמר שאם הוא היה יודע את זה, שזה מה שיקרה לו השנה, הוא בחודש אלול לא היה זז מהבית כנסת. לא היה יוצא משטח הבית כנסת. היה מתפלל כל יום תהילים, היה עושה שלום עם כולם, היה תמיד אוהב שלום ורודף שלום, זה מה שהוא אמר על עצמו. הרב שבדרון, המגיד הירושלמי, שזה מה שאנחנו הכרזנו השבת הזאת על חודש אלול, שמגיע, שהוא היה מכריז על חודש אלול בבית כנסת, שלושה אנשים היו מתעלפים. מפחד האימה ואימת הדין שהנה חודש אלול מגיע, שהמלך בשדה, שאני לא יודע אם השנה הזאת אני אעבור את השנה. אף אחד לא יודע. יש פה איזה גרנטי למישהו שהוא יודע שהכל יהיה בסדר איתו פיקס? לא חושב שיש מישהו כזה. לכן, לא מחר, היום אם בקולו תשמעו, היום בן אדם יעשה חשבון נפש עמוק עם עצמו. אבל הרב ההוא, לא. אני לא בסדר. אומר הרבי מקומרנה, רבי יחיאל אייזיק, הוא אומר שכל אדם צריך לעשות עם עצמו חשבון נפש עמוק. עד לעומקה, עומקה, עומקה, עומקה דליבה. איפה טעיתי? במה שגיתי? במה אני לא בסדר? האם המסע ומתן שלי באמונה? האם אני לא מבזה אף אחד? האם אני ממליך את חבר שלי? כי שואלים בבית דין של מעלה, גמרא מסכת שבת דף למד א', שואלים את האדם בבית דין של מעלה, תגיד לי, המלכת את חברך עליך? גרמת לו להרגיש כאילו יותר טוב ממך, או שאתה תמיד התגאית עליו כמו גאוותן שר רוח? זה מה ששואלים בבית דין של מעלה, רבותיי. אתם יודעים מה זה חודש אלול? חודש הרחמים והסליחות. סליחות בין מי למי? ביני לבין החבר שלי. סליחות לקדוש ברוך הוא כל השנה. אבל עכשיו סוגרים חשבון. איך סוגרים אותו? בדרך של התורה. בדרך של שלום, של אהבה, של חירות, של רעות. קהל קדוש, אני אומר לכם, מלב ולב. באמת מלב ולב. אתה תכיר את הילדים שלך? אתה תכיר את הילדים שלך רק כשתזדקן. אתה תכיר את הילדים שלך רק כשתצטרכי אותם בגיל זקנה. אתה תכיר את אשתך רק כשתתגרש. תכיר את בעלך רק כשיהיה ביניכם איזה פירוד או פירוק. אתה תכיר את החברים שלך רק כשתיפול. תמיד לא לצפות מאף אחד לכלום. יש לך את הקדוש ברוך הוא ואותך. אם תחיה בדעה הזאת ובמחשבה הזאת, לא תפסיד אף פעם. אני נותן דין וחשבון רק לאבא שבשמיים. אם אני החלטתי להתחזק, אני מתחזק ואני לא שם על אף אחד, סליחה שאני אומר את זה. אם אני החלטתי חודש אלול הזה, ככה אומרים כל המפרשים, תיקח לך איזה משהו של חסידות שלא עשית אותו כל השנה, ותיקח אותו לכל חודש אלול ותחזיק בזה עד יום הכיפורים, מהיום, מהערב ראש חודש הזה. כשאתה עושה את זה,
כך בזה עד הסוף. כי אני אומר לכם, קהל קדוש, וסליחה שאני לא נביא כזה של בשורות טובות, אני לא נביא ולא בן נביא, אבל כמו שאתה רואה את המציאות היום, כמו שאתה מבין לאן המציאות הזאת הולכת, אל תיתנו לשקט שבצפון להטעות אתכם, אל תיתנו לשום דבר להטעות אתכם. יש דברים שאנחנו לא יודעים אותם, יש דברים שאף אחד לא יודע אותם פני השטח. אל תהיו ניזונים מן התקשורת, רוב הדברים שאומרים שם הם לא נכונים, רובם, לא כולם, כי הם אומרים גם בתחזית, ובתחזית אומרים שיהיה שמש מחר והם לא טועים, אז יש שמש. אבל אני אומר לכם את זה מלב אל לב, תיקחו את השיעור הזה בשתי ידיים, ותמחלו, ותעבירו. למי שיש לו פה צרות, למי שיש לו פה בעיות קשות, תמחל, תעביר. הקדוש ברוך הוא לא ישכח את זה אף פעם. כי העולם הזה זה עולם חולף. אל תשכחו מה שאמרתי לכם. מחול זה מחול. באנו מאפר, ולאפר אתה שב בסוף. בסדר? איך היה שיעור? יש למישהו שאלות? כן. והמישהו הזה גם לא בא להתפרק ממנו בבעיה. הוא ממש כאילו קרע כזה. זה בעיה, כי הוא צריך ללכת אליו עם 10 אנשים ולבקש ממנו סליחה ומחילה. ככה גם כתוב את זה בהלכה. צריך ללכת אליו עם 10 אנשים שיהיו שם יחד איתו ולבקש סליחה ומחילה. בקבר עצמו, כן. עם 10 אנשים, כמו שכתוב בהלכה, כן? כן? צריכים לעשות. 10 גברים, ודאי. 10 גברים, סליחה. 10 גברים. ללכת לשם? שיהיה מניין. בסדר? קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה, כמו שהמשפחה, משפחת דבורה, שבראשם אורטל, שהזמינה את השיעור לפה היום, עם הצילום, והכל יחד עם כל החבילה, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן אותו עכשיו, 052-977-1033, 052-977-1033. שכל דברי התורה שאמרנו אותם יהיה לעילוי נשמת המנוחה יפה ג'ורג'יה בת רחל, זכרונה לברכה, למשפחת דבורה. ואני מודה לך מאוד, רוטל הצדיקה, שקדוש ברוך הוא ישמור אותך וייתן לך את כל משאלות ריבך שהתגשמו לטובה בעזר השם. וגם ל... אודרי בת... בת יפה, הקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, ושי שאול בן יפה, שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם וייתן לכם כלבבכם הטוב, וכל עצתכם ימלא בעזרת השם, ושיהיה לכם תמיד בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושחודש אלול הזה יעבור עלינו לשנה טובה. בעזרת השם אנחנו נזכה לעשות עוד הרבה שיעורי תורה יחד בשנים רבות ונעימות וטובות בעזרת השם, לנו וכל עם ישראל הקדוש במהרה בימינו, אמן ואמן. תודה רבה לך רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן.